היי! שלום. מה קורה? מה השעה אצלכם? אצלנו החשיך לרגע. וואלה, ברוך השם. אנחנו עכשיו אצלנו חמש, מה? כן. מה השעה אצלכם? ספר לי עוד! מה השעה אצלכם? מה אתה עושה? מה אתה עושה? ספר. ספר לי עוד. מה, אצלנו שעה חמש, אנחנו עכשיו בזמן ישראל. חום, תגיד, תגיד חמש הוא. חמש. כמה? חמש. Oh my god. סתם, מצחוק, עשיתי כאילו אני מעונן, כן. מה, איפה אתה עכשיו? פה, בבית. נהנה. מה אתה אומר על החולצה? מאוד יפה. ברון. הראש שלך. ברון. הראש שלך. אני יודע, באמריקה, באמריקה דברים משתנים. אתה נראה שונה. אני אספר מה קרה. אני הלכתי ברחוב, ראיתי קושי, ואז ראיתי עוד קושי, מתקרבים. כנראה רבו ביניהם. שניהם הביאו בוקס, באותו זמן אני עובר ביניהם. מה זה הראש שלי ככה? היה רגיל, פעם היה ככה, אחי, פעם היה ככה, אבל לא, זה מה שיש. זה מה שיש, זה מחלה. זה משוגע. כן. מה שלום אימא? מה? מה שלום אימא? מה שלום אימא, אתה בערב תחלה. מה שלום אימא? בסדר. אני לא בסדר.